תגידי, אפשר מים? בטח. וואי, תודה. מה, המסיבה גמרה אותך? כן, וואי, עד שלי. איזה אאוטפיט מאלף. תודה. זה אני הכנתי. את אומרת. שירלי. פייסל. פייסל? ככה חברים קוראים לי. שם מעולה. אז מה, את מפה רוצה לרקוד? על מה את עובדת? היי. זה. מכירה מאיה נגרי? כן, מעצבת אופנה, לא? בדיוק. אז היא עובדת עכשיו על תחרות של מעצבים צעירים, ואני בדיוק עובדת על העיצוב שלי. אם אני מנצחת, אני מתקבלת דוק לסטודיו שלה. אני לא בדיוק סגורה על העיצוב, אבל זה הכיוון. אין, תקשיבי, מאז שראיתי אותך, ידעתי שיש לך כישרון. אז את הולכת להיות מעצבת אופנה, אה? זה הכיוון. וואי, יושב עלייך בול. תודה. אז מה? מה איתך? מה איתי? מה את הולכת להיות? הולכת להיות. קודם תשאלי מה אני עכשיו. צודקת. שלב. מה את עכשיו? מואה? אנוכי? ז'מפל פייסל, ואני אוהבת מסיבות. את זה אני כבר יודעת. צודקת. מכירה את זה שאת קמה בבוקר יום בהיר אחד ובא לך לרדת לסיני? או שבא לך לעשות סדנת יוגה בקיזינמו? בטח. אז ככה אני. אוקיי, אבל אם נגיד אין לך רעיון, מה את עושה בדרך כלל? מה התחביבים שאת הכי אוהבת? התחביב שלי הוא תחביבים הכי כיף. ואגב, תמיד יש רעיונות. יש לי תחושה שאת לא כל כך מסכימה איתי. לא. האמת שאני סתם מקנאה. הלוואי שגם לי אני כל הזמן רעיונות. כל העיצוב הזה כבר שבוע. תהי איתי רגע, תעצמי עיניים. מה? תהי איתי רגע, נו, תעצמי עיניים. אני רוצה שתקחי נשימה עמוקה. עכשיו אני רוצה שתדמייני את כל הצבעים שבעולם. ותבחרי אחד מהם. עכשיו אני רוצה שתדמייני את כל הצורות שבעולם. ותבחרי אחד מהם. ועכשיו אני רוצה שתדמייני את כל הרגשות שבעולם. תבחרי אחד מהם. נו, עלה לך רעיון?
האמת שכן. Yeah. מה הכי בא לך עכשיו? וואו. ופל בלגי, מושחת, צ'אי מסע ליד. יש לי הפתעה בשבילך. תגידי לי שם, חמדה פה, כן. לא, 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 לא. מחר אנחנו טסות. מה טסות? טסות. כשהיית במקלחת, סגרתי לנו טיסה לאמסטרדם. מה ציינת? מחר. יש לי מחר. פאק. פאק, מחר התחרות והתלבושת שלי היא מוכנה, פאק. אין לך איך לדחות את זה? מה לדחות? איך לדחות? תקשיבי, אני בטוחה שיהיו לך עוד הרבה הזדמנויות. תחשבי על זה, מחר אנחנו באמסטרדם. תגידי, מה הקטע שלך? את מבינה שזה חשוב לי? הכל טוב. שאתם על זה כל הלילה? את תלכי להעמיד את הטיסה והכל יהיה בסדר. לא, אי אפשר לדחות. מתי יהיה אפשר לדחות? כאילו, כבר סגרתי. מה, לא נטוס? בסדר. חשבתי שכל הקטע שלך זה ספונטניות, לא? נתחיל היום אחר. אל תעלבי. אני באמת רוצה שנטוס. פשוט יש לי פה הזדמנות ממש להראות את היכולות שלי. התחרות הזאת היא ממש מקפצה לחלום שלי. ומה עם החלום שלי? איזה חלום? נו, מה? מה? את כאילו לא רוצה שאני אלך לתחרות? אני לא מבינה. לא.
סבבה, הבנתי. עכשיו אני מבינה מה יותר חשוב לך. אם לא, אני לא הלך רעיון בכלל, תלבושת. אבל סבבה. אני אטוס לבד, אין שום בעיה. יישב לי באיזה קופי שופ באמסטרדם, נהנה לי מהחיים. בזמן שאת תלכי ותתחנני לי למען הגרי הזאת, שתסתכל עלייך בכלל. סליחה, אני לא התכוונתי. שירלי שלי, מלכה שלי, תסתכלי עליי. אני יודעת שאת הכי מוכשרת מכל מי שרק תחשוב על התחרות הזאת. אני רואה את זה, יש לך את זה. את הולכת להיות המעצבת אופנה הכי מוכרת בארץ, בעולם. בוא נספור את הורדים אחד אחד, אין סוף ורדים בדרך צומחים בחשיכה, עוד תראה שזה יהיה יפה כל כך כשהשמש שוב תזרח, כשהשמש שוב תזרח. בוא נספור את הורדים אחד אחד, אין סוף ורדים בדרך צומחים בחשיכה, עוד תראה שזה יהיה יפה כל כך כשהשמש שוב תזרח, כשהשמש שוב תזרח.